שלום חברים, שמי שאול לוי, אני בלוגר תיירות, אני מכין תוכניות טיול בהתאמה אישית. ייחד לכם מספר סרטונים בלונדון על מנת שיעזרו לכם לבחור את האתרים שאתם רוצים להכניס לתוכנית שלכם בלונדון. כדאי לכם לצפות בכל הסרטונים, לעשות מנוי לערוץ שלי, זה ישתלם לכם. שלום חברים, אני נמצא מול המון בקינגהאם לקראת חילופי המשמרות שאני בוודאי לא אחכה להם. רק רציתי להראות לכם שבאמצע אוגוסט גם כולם פה עם מטריות וגשם, וגם זה המקום ויקטוריה ממוריאל שבו אני ממליץ לראות את החילופי המשמרות, זה המקום הכי טוב. מיד אני אראה לכם את זה בצורה יותר ברורה. הנה זה המקום, אתם רואים מי שתפס מקום במדרגות למעלה בעצם נמצא בעמדה גבוהה ורואה את זה הכי טוב. זהו. טוב, אז למרות הגשם בכל זאת פגשנו סנאים פה. הפארק מאוד נעים, מאוד מרווח, פסטורלי, כפי שאמרנו ברבורים, ושם ממש העמודים הלבנים האלה זה ממש מול ארמון בקינגהאם. זאת אומרת, המסלול הוא ירידה מהארמון, חוצים את פארק סנט ג'יימס ובעצם מגיעים לאזור הביג בן וגשר וסטמיניסטר. לדעתי זה הרבה יותר אטרקטיבי מהארמון עצמו. טוב, בואו נעשה קצת התמצאות. אנחנו כאן בפאתי פארק סנט ג'יימס. כאן קדימה זה חדרי המלחמה של צ'רצ'יל והאורוות המלכותיות. וכאן אנחנו נמשיך לעבר הביג בן. ומשם לאתרים שסביב גשר וסטמיניסטר. אז כך שזו הדרך להתמצא, להגיע לכאן. קל מאוד לנוע בין הארמון, הפארק והפרלמנט. טוב, הנקודה שאנחנו נמצאים בה זה הנקודה שבה מצד אחד רואים את הביג בן, וכאן זה הווסטמיניסטר אבי, כנסיית וסטמיניסטר. זה המקום שהכתירו את המלך צ'ארלס לאחרונה. אתם רואים את התורים הארוכים שיש לכניסה הזאת, מתמשך מאחורי הבניין. כמובן שצריך להזמין כרטיסים מראש, בלי כרטיסים אין בכלל מה להגיע לפה. וגם שאר הבניינים פה באזור לא פחות יפים. גלגל הענק אפשר לראות מכאן, אנחנו נגיע אליו יותר מאוחר במשך היום. שלום חברים, אני נמצא על גשר וסטמיניסטר, לדעתי זה אחת הנקודות החשובות ביותר בלונדון. מהנקודה הזאת בעצם אפשר להגיע למרבית האתרים שנמצאים במרכז לונדון. אז אחד לכם סרטון על כל מה שמסביב לגשר הזה. כמובן שיש עוד המון סרטונים על עוד הרבה אתרים בלונדון. כדאי לכם להסתכל על כל הפלייליסט של לונדון ולראות את שאר הסרטונים. תהנו.
אנחנו לקראת חצייה של הגשר. כפי שאמרתי, בצד השני של הגשר נמצאת הטיילת הדרומית של התמזה. זה החלק הזה נקרא הטיילת הדרומית של התמזה, ממש מתחת הגלגל הענק. כפי שאתם רואים פה, שני הבניינים האלה, זה הבניין של האקווריום של לונדון ושל הרפתקאות שרק, בואו נתקרב אליו. אנחנו תכף נעבור ליד זה, כאשר אנחנו נטייל על הטיילת הדרומית. אוקיי, אנחנו חצינו את גשר וסטמינסטר, עכשיו אנחנו נראה בכיוון הטיילת. יש כאן פרסומת למדאם טוסו, אבל המוזיאון לא נמצא כאן. אתם רואים שהטיילת הזאת מאוד פופולרית, המון אנשים, למרות שמזג אוויר די גשום היום. זו הדרך כמובן גם למי שהולך לעלות על הלונדון איי, על הגלגל הענק. מי שמגיע רק לגלגל הענק, אז הכי נכון זה פשוט לרדת שם בתחנת וסטמינסטר סטיישן, שנמצאת שם מעבר לגשר, צילמתי לכם את זה קודם, לחצות את הגשר, זה הגשר וסטמינסטר, ובעצם לרדת הנה וללכת בערך 200 מטר, 150 מטר עד העלייה לגלגל הענק. עוד מעט נראה מה מצב הטורים שם. כמובן תמיד כדאי לקנות כרטיסים מראש, אחרת עומדים בשני טורים, טור אחד לקניית כרטיסים וטור אחד לעלייה לגלגל. כאן ממיננו בטיילת הדרומית נמצא אקווריום של לונדון, מה שנקרא סי לייף. גם לזה כדאי לקנות כרטיסים מראש. ממש צמוד לאקווריום של לונדון יש כאן את הרפתקאות שרק, מתאים לילדים בערך עד גיל 11, משהו כזה, בהחלט חוויה בשבילהם. מי שלא רוצה להיכנס לעבור את כל ההרפתקה פה, יכול פשוט להיכנס לחנות של שרק. מזכרות. מיד אחרי האקווריום בלונדון שרק יש פה את הצינוק של לונדון, שהיא מוגדרת כחוויה מפחידה אבל משעשעת. משהו כמו מנהרת שדים כזאת. רואים את המחירים לא זולים, כמובן שבקנייה מוקדמת הם קצת יותר זולים, אבל זה באמת חוויה נחמדה למי שאוהב אתרים מצחיקים מצד אחד ומפחידים מצד שני. היום בגלל שמדובר ביום גשום, אז התור יחסית נסבל, אבל כפי שאתם רואים בימים רגילים אתם יכולים להיקלע לסללום הזה של החבלים של התור של הלונדון איי. לכן מומלץ לקנות כרטיסים מראש, ואז אלה שקנו כרטיסים מראש עולים ישר על הגלגל, שגם שם יש בדרך כלל תור מסוים, אבל זה הולך הרבה יותר מהר. רואים
יש פה כנסה מהירה, מעבר מהיר למי שקנה כרטיס, זה לא סתם יש את המעבר הזה, כי פשוט יש פה ימים שהתור הוא הרבה הרבה יותר גדול מהתור הזה, למרות שגם התור הזה לא קטן, אבל עדיין. שימו לב, זה התור להיכנס, לעלות לגלגל הענק, הוא די נסבל, אחר ואנחנו גם באמצע השבוע וגם עם מזג אוויר יום גשום יחסית.
שלום חברים, שמי שאול לוי, אני בלוגר תיירות, אני מכין תוכניות טיול בהתאמה אישית. ייחד לכם מספר סרטונים בלונדון על מנת שיעזרו לכם לבחור את האתרים שאתם רוצים להכניס לתוכנית שלכם בלונדון. כדאי לכם לצפות בכל הסרטונים, לעשות מנוי לערוץ שלי, זה ישתלם לכם.